אדם רואה את התשובה כמשהו, כהר גבוה ובלתי ניתן להשגה. שקר. החלטה אחת אמיתית, שהיא באמת אמיתית, שהיא נובעת מלב ונפש, שבאמת האדם מחליט נחפשה דרכנו ונחקורה, אני רוצה לבדוק איפה אני לא בסדר. אומר הסבא מנוברדוק, במאמר חיפוש האמת, הוא אומר, יש אנשים אומרים, אני מחפש את הדרכים, אני אומר, איפה הוא מחפש? הוא מחפש איפה שהוא יודע שהוא אף פעם לא חוטא. איפה שהוא יודע שהוא חוטא, הוא לא נוגע שם. עזוב, זה אני פחד לגעת. מה, אני אעזוב את הדברים האלה? עזוב, אני לא רואה. אני לא רואה. זה מזכיר לי שאני הייתי פעם הולך לאיזה מקום להיות חזן ביום כיפור, היו באים אל אנשים. הרב, אתה מוכל לי? לא ראיתי אותך בחיים, מה אני מוכל לך? הוא מבקש ממני מחילה, אבל אני משער לעצמי שאם יש מישהו שבאמת יש לו בעיה טוב, שצריך לבקש ממחילה, אומר, זה בחיים לבקש ממנו סליחה. לאן הלכת לבקש מחילה? מישהו שאתה לא חייב לו מחילה בכלל? כאילו מה? מה, אתה רוצה לתוך צדיק? אתה מוכל לי? וואי, איזה צדיק, הוא מבקש מחילה אפילו מישהו שהוא לא יודע מי הוא. אלא מה אתה, מסתול, מה אתה, על מי אתה עובד? זה השקטת מצפון קוראים לזה. בן אדם משקיט את המצפון שלו. בוא, חבדניק, בוא נעשה איזה מצווה לי היום. בוא נתחיל את היום באיזה מצווה, נעשה לשם מצווה, הוא עושה לשם, הוא עושה לשם מצווה. תניע לי תפילין. זה השקטת מצפון. לא, זה יהודי צדיק, יהודים צדיקים, השרב השחר חלקו. אבל השקטת מצפון, הוא רוצה להרגיע את עצמו, אומר, מה, אני גוי? בוא נעשה משהו. הלו. אתה לא תשקיע את מצפונך עם זה שאתה לא מרוויח כלום ביום ותגיד למישהו, תביא לי שקל. אני בטוח בזה. אל תחפש להשקיע את מצפון. אומר הרב, דע לך, כך כותב בספר מדרגת האדם, אומר, זה דומה, אומר, זה דומה לאחד שבא השוטרים באירופה, ברוסיה היה אסור להחזיק יש, יין שרף, יעני ערק וכל המשקאות החריפים. מי שתופסים אותו זה סיביר. אז אומר, בא השוטר כאילו לבדוק אצלו בבית, איפה, אם הוא מחביא, אז הוא יראה לשוטר, מה קרה לך? אני לא מחביא, בוא נחפש ביחד איתך. אז הוא אומר, הוא הולך עם השוטר דווקא למקומות שאין שם כלום, והוא מחפש עם השוטר ביחד, מה זה במסירות, ומוציא את כל הדברים, והולך גם לשם. אומר, אבל במקומות שבאמת יש, הוא בכלל לא מחפש. אומר, והשוטר כל כך רואה אותו תורח, אז הוא מאמין באמונה שלמה שהוא דובר אמת. אומר, כך גם האדם בדיוק אותו דבר. מה הוא עושה? איפה הוא מחפש? אומר, שהוא בסדר. למה אתה לא נוגע במקום הזה? אל תיגע פה. כי יש פה משהו אותו. אתה מפחד לחזור בתשובה?